ערב טוב וברוכים הבאים. קודם כל אני חייב להתנצל מקרות ליבי שאיחרתי לפה ופספסתי כמה אנשים שדיברו. אני חייב להסביר לכם רגע למה איחרתי. אני הייתי בדרך לפה, אני מקבל טלפון מהעובד שלי. יש לי חברה של השכרת ציוד. קודם זה הכל ההשכרה. מזכיר ציוד, ברוך השם בכל הארץ. ואומר לי, מוישי, אתה לא תאמין, הייתי בתאונה. ויש פה פצועים, יש פה זה, תגיע. אז אתה יודע, נכנסים ללחץ, ולא רק זה, אני יקדים שהיום הזה לא התחיל על הצד ימין, כמו שאומרים, התחיל על הצד שמאל. וכולי נכנס ללחץ, מה יהיה עכשיו, ולא רק זה, אלא שלא, על האוטו הזה אני ביטוח מקיף וכולו, ואני מתחיל להשתגע בראש מה הולך להיות לי. טוב, אני נוסע ישר לשם, אני מגיע אליו, ובדרך אני אומר לעצמי, הקדוש ברוך הוא, מה אתה רוצה ממני? הקדוש ברוך הוא, מה? לא רק זה שהפסדתי בבוקר איזה 2,000-3,000 שקל על איזה עסקה. מה אתה רוצה ממני, הקדוש ברוך הוא? נעצור פה לרגע. אני רוצה לשבת איתכם רגע אחד ולשאול שאלה. כל אחד פה ישאל את השאלה הזאת לעצמו. מהי אושר אמיתי? מהי האושר של החיים? כל אחד פה רוצה להיות מאושר. הוא רוצה חיים טובים, חיים שמחים. מהי אושר אמיתי? פעם שאלתם את עצמכם את השאלה הזאת? מהי אושר? מה זה להיות שמח? מהי אושר? אני בהרצאה שעברה, סיפרתי, חלק מהחבר'ה היו שם, וסיפרתי להם שאבי מורי נפטר, ואחרי שאבי מורי נפטר, איזה משהו הוא בי, אפשר להגיד שמת, משהו בלב שלי מת שם. והאושר הזאת, היה מאוד קשה לי להוציא אותה החוצה. מהי אושר אמיתי? אני רוצה לספר לכם סיפור אמיתי שהיה, שכתבו אותו בעיתון ניו יורק טיימס. העיתון ניו יורק טיימס זה אחד העיתונים הכי גדולים שיש בארצות הברית, אם לא הגדול. מה שיש בכותרת בניו יורק טיימס זה דבר נחשב הכי יקר, הכי. כתבו שם סיפור כזה. ולמה כתבו את זה על השער הראשי של ניו יורק טיימס? בגלל שזה קרה לכתבה של, לאחד הכתבים שלהם. יום אחד, אחד הכתבים היה בבניין התאומים. הוא מתחיל לשמוע שאנשים צועקים שם על הגג של הבניין התאומים. הוא עולה לגג לראות מה קורה שם. והוא עולה לגג והוא רואה בן אדם, סליחה על זה, הוא רואה בן אדם שעומד על סוף של המעקה שם של הבניין התאומים ורוצה לקפוץ, רוצה לגמור את החיים שלו. והכתב מסתכל עליו ואומר, אוי ואבוי, מה עושים בכזה מקרה? בן אדם רוצה לקחת את החיים שלו, הדבר הכי יקר, רוצה לקחת את החיים, והוא עומד ככה על הצוק. הכתב צועק לו, אדוני, למה אל תקפוץ? בוא תרד משם. הוא עושה לו, לא, אני הולך לקפוץ. ואם אתה מתקרב אליי, אני הולך לקחת אותך איתי ביחד, ואנחנו שתינו נלך. הכתב לא יודע מה לעשות. הוא צועק לו, תשמע, תגיד לי, אדוני, אולי יש איזה משהו שאני יכול לעזור? תגיד לי, אני אעשה את זה. הבן אדם מסתכל עליו, והוא רואה את הכתב הזאת, של הניו יורק טיימס, ואומר לעצמו, תשמע, נראה בן אדם פיקח. מי יודע, אולי אתה יודע, אולי יש איזה מוצא, יש איזה משהו שיוציא אותי מהדבר הבועה הזאת שאני נמצא בו. אז הוא לוקח שנייה, ואומר לו, תשמע, אני אתן לך צ'אנס, בוא תנסה להוריד אותי, בוא. אז הוא אומר לו, בסדר, טוב, יש התחלה, יש פה דו-שיח, יש פה איזה דיבור, יפה מאוד, אני שמח. אומר לו, בוא תתחיל לספר לי מה הצערות שלך, מה הבעיות שלך, אני אנסה לעזור לך.
הבן אדם מתחיל לספר לו, יש לי בעיה לבבית כזאת, יש לי גם את המחלה, אשתי עזבה אותי, הילדים שונאים אותי, יש לי את כל הסוגי חובות למיניהם, אנשים דופקים לי על הדלת, אנשים, אתה יודע, לא נגמר הצרות, צרות אחי צרות. הכתב מסתכל עליו ואומר לו, שמע אדוני, יש לך הרבה בעיות, תקפוץ. אני סתם לא, זה באמת. הוא לא אמר את זה, היה בן אדם פיקח, עצר שנייה, חשב לעצמו, איך אני יכול לעזור לבן אדם הזה? מסתכל עליו, והוא אומר לו, תעצום את העיניים שלך. תעצום את העיניים. אז הבן אדם עומד שם על הצוק של הבניין התאומים, על המכה שם, עוצם את העיניים. הכתב הזה אומר לו, אדוני, תדמיין בראש שלך את כל הבעיות, את כל הצרות, את כל הדברים הרעים, כן, שאשתך עזבה אותך, ילדים שונאים אותך, יש לך את המחלה הזאת ואת את כל כל הבעיות של הפרנסה. והוא אומר לו, תעצום את העיניים, תחשוב על כל הצרות האלו. תגיד לי שנייה, אם הייתי אומר לך שיש לך צרה קצת יותר קשה מהכל, האם זה יהיה הסוף? ואומר לו, תדמיין לעצמך שיש לך את הצרה שאתה עיוור ואתה לא יכול לראות. תגיד לי, האם זה יהיה הצרה הכי נוראית, הכי, הדרגה הכי גבוהה שיכול להיות לך? הוא חושב לעצמו עם עיניים סגורות ואומר, תשמע, אם לא הייתי יכול לראות, דבר הכי, הכי גרוע מכל. הכתב אומר לו, אדוני, תפתח את העיניים. באותו הרגע, הבן אדם הזה קלט. תשמע, יש לי עיניים. אני יכול לראות. אני יכול לראות את העולם. את כל הדברים היפים. יש לי עיניים. לא הכל גרוע בחיים. לא הכל שלילי. יש דברים טובים, צריך לראות את הטוב. צריך לראות את הדברים הטובים. וזה שמחה אמיתית. אושר אמיתי, שמחה אמיתית. זה לראות את הדברים הטובים שיש. להודות על הדברים הטובים שיש. האבחנניה צ'ולק, מי שמכיר אותו, הוא הראש של הארגון עזר מציון. יום אחד הוא יושב במשרד שלו עם איזה גביר גדול. יושב במשרד ואומר לו, תשמע, בוא נלך לכותל ביחד, נתפלל שם מעריף. אז הוא הולך ביחד עם הגביר, נכנסים למונית, נוסעים לכותל, והם מתפללים מעריף. אחרי מעריף מתיישבים בכותל, אבחנניה צ'ולק והגביר הזה יושבים בכותל, והם מדברים. והם רואים מול הכותל, עומד שם איזה אדם, ובוכה, בוכה, בוכה. וכל הכותל, כל הכותל שמע, שומעים את הבכיות. כולם מסתכלים עליו, מה קורה, מה קרה לבן אדם הזה? ורואים אותו בוכה, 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 בוכה. האבחנניה צ'ולק מסתובב לגביר, הוא אומר לו, תשמע, משהו עובר על הבן אדם הזה. תסתכל. אני מסכים, האבחנניה צ'ולק אומר ככה, אני מסכים, אם אתה מסכים, שאחד מאיתנו נפתור את הבעיה. אם זה איזה בעיה רפואית שיש לו, או מישהו מקרוביו שיש, אני אכנס ויעזור לו, אני מכיר את התחום, אנחנו נעשה הכל כדי לעזור לו. הוא פונה לגביר, הוא אומר, שמע, אם זה בעיה כלכלית, שם אתה תיכנס, ואולי אתה תוכל לעזור. אז הגביר אומר, יודע מה, אני מסכים, אם אתה מסכים, כל אחד לקח את הפיקוד שלו. והם נגשים לאותו בן אדם שבוכה שם בכותל, ו... אומרים לו, תשמע, אדוני, מה קרה? תספר לנו, מה זה כל הבחיות האלו? מה קרה? והוא אומר להם, שום דבר, הכל בסדר גמור. לא קרה שום דבר.
הם אמרו לו, תשמע, אתה לא מבין, אני הרב חנניה צ'ולק. זה גביר מאוד גדול. יש לו, ברוך השם, בליינר הרבה כסף. בוא תספר לנו את הבעיה, אולי נוכל לעזור לך. אמר, לא, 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 ברוך השם, הכל בסדר, הכל בסדר גמור. אז הרב חנניה צ'ולק שואל אותו, תגידי, מה זה כל הבחיות האלו? אומר, הרב, אתה לא מבין. אתמול בלילה חיתנתי את הבן האחרון שלי. ואני פשוט עומד פה עם בחיות לקודש ברוך הוא. הקודש ברוך הוא, תודה, תודה, תודה. ועם בחיות. וזה נתן מכה לרב חנניה צ'ולק ואותו גביר. תראה לך, הבן אדם הזה עם בחיות. מודה לקודש ברוך הוא. איזה עושר. איזה הקורס הטויב היה לו לקודש ברוך הוא. בכזה עמידה, בכאילו בחיות. אני רוצה שנייה להיכנס. מה זה נקרא לב טוב? כי עושר זה לב טוב. מה זה לב טוב? אז רב יוחנן בן זכאי, מובא בפרק איובס, רב יוחנן בן זכאי ישב עם שלושת התלמידים שלו. ושואל אותם, מהי המידה הכי, הכי, הכי חשובה? אחד התלמידים אמר, הרב, זה עין טובה. עוד אחד מהתלמידים אמר, הרב, זה חבר טוב. הרב, אותו תלמיד השלישי, שזה היה רבי אלעזר בן ארוך, מה הוא אמר? הוא אמר, זה לב טוב. הוא אמר, נכון, זה לב טוב. למה זה לב טוב? כי בן אדם שיש לו לב טוב, יש לו הכל. יש לו את העין טובה, יש לו חבר טוב. יש לו את כל הדברים האלו. מי שיש לו לב טוב. ועם הלב טוב הזה אני חייב לספר לכם סיפור. סיפור. בשנת 2009, המריא מטוס של 150 נוסעים מהשדה תעופה לוגוארדיה. שנמצא בניו יורק. המטוס המריא עם 150 נוסעים. הוא מגיע מעל גשר שקוראים לזה ג'ורג' וושינגטון ברידג'. והוא נמצא מעל הגשר, פתאום נכנסים לו כזה מלא, אני לא יודע איך קוראים לזה, שיש הרבה ציפורים ביחד בשמיים. להקה. להקה. להקה ציפורים, נכנסים למנועים ומשביטים לו את המנועים. עכשיו זה מטוס באוויר 150 נוסעים ואין לו מנועים. הטייס צועק ברמקול, מיידי, מיידי, מיידי. הוא צועק לראשים שם בשדה תעופה, אין לי מנועים, מה אני עושה? אומרים לו, תשמע, אנחנו הולכים לפנות לך עכשיו את כל השדה תעופה, אתה דקה אחת מהשדה תעופה, תנסה לגלוש לאט לאט עם המטוס, תעשה נחיתת חירום, ואנחנו נפנה לך את כל המסלולים. הוא אומר לו, תשמעו, אין לי, אני לא יוכל, אין לי מספיק כוח במטוס כדי אפילו להגיע לחזרה לשדה תעופה. אז הם אומרים לו, תשמע, יש רחובות מאוד גדולות במנהטן. אני לא יודע אם אתם הייתם במנהטן, הרחובות מאוד גדולות. אבל אומר להם, איך אני נחת לרחובות במנהטן? אני ירצח שם מאות אלפי אנשים. אמרו לו, נכון, אולי נפנה. חשבו, לא. אין אופציה. הוא אומר עכשיו, יש לו שתי אופציות. או שפשוט ייתן, אתה יודע, ייתן לה איך שהוא, הרי הוא היה טס לא יהודי. דרך אגב, היו קוראים לו, נראה לי רשמתי את זה, צ'זבי סלברג, לא יהודי, גוי, והוא אומר לעצמו, יש לי פה אופציה אחת, לנחות במים. עכשיו מי שיודע, לנחות מטוס במים, דבר הכי קשה שיש ביקום, אפשר להגיד. אין דבר קשה, כאילו, לנחות מטוס במים בהצלחה זה לא אפשרי. כדי לנחות מטוס במים, אתה צריך ששני הכנפיים יהיו מילימטר באותו זווית שניהם,
כי אם לא, אחד הזוויות ייגע במים תחילה, ואז כל המטוס יתפרק וכולם מתו. אז צריך להיות לא רק מיומן, בפוקוס במיליון אחוז. אותו טייס צועק על הרמקול ל-150 נוסעים, תתכוננו לנחיתה. הטייס הזה לוקח את כל הפוקוס, והוא נוחת במים בשלום. הוא עם המטוס, הוא הגיע לבערך, אם אני לא טועה, זה היה איזה 6-7 קילומטר עד שהוא עצר את המטוס, והוא נחת בשלום ללא שריטה על 150 נוסעים. זה היה בעיתונים, עשו מזה משהו גדול, הרי בשנת 2009, זה סיפור ידוע. הסיפור הקטע שלא כל כך ידוע, שנה אחרי אותו סיפור מה שקרה, לקחו את הטייס הזה, לקחו אותו לרעיון, עמידו אותו על הגשר שם, מעל המים, איפה שרואים את המקום שהוא נחית את המטוס, ועושים לו רעיון, כל הטלוויזיות עשו לו רעיון. שאלו אותו, תגיד לי, צ'סבי, איך הצלחת לנחית מטוס בכזה מיומנות? איך הצלחת לעשות את זה? הוא אומר להם, אני אגיד לכם איך. כשאני הייתי ילד קטן, אני הייתי מאוד קרוב לאבא שלי. אבא שלי הוא היה הכל בשבילי. ואבא שלי נרצח בדרך גרועה. אני לא אפרט איך אבא נרצח, אבל הוא נרצח בדרך זוועתי. וזה קרא אותי לגזרים, קרא אותי, פירק אותי. ועברתי תקופה מאוד קשה בחיים. כשעברתי את התקופה הזאת בחיים, אני הבטחתי לעצמי שאני לא אתן לאף בן אדם בחיים לעבור את מה שאני עברתי, את הכאב שאני עברתי. כשאני באתי להנחית את המטוס, באותו הרגע עבר לי בראש את אותו הקטע שכל הכאב שעברתי אחרי שאבא שלי נפטר, אמרתי לעצמי, איך 150 נוסעים, כמה יתומים, כמה אלמנות, כמה כאב, כמה צער, אני לא אתן לזה בחיים לקרות. ובגלל זה הנחתתי את המטוס בשלום. רבותיי, זה לב טוב. האכפתיות הזאת, הוא לא יוכל לתת לעוד מישהו לעבור כאב כזאת. עם זה אני רוצה לסיים. חבריי, אוהביי יקרים, כמה אני אוהב אתכם, כמה אתם חשובים לי. אני רוצה שיהיה לכם אושר אמיתי, שמחה אמיתית בחיים. השמחה היא לראות את הדברים הטובים שיש לפנינו. להודות עליהם, להגיד תודה, תודה, תודה. אז בדרך לתאונה של העובד שלי, שבאמת קרה, אני אומר לקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא, תודה רבה שיש לי חיים כל כך יפים, אני בריא. תודה רבה לי אישה כל כך טובה, לי ילדים כל כך טובים. תודה, תודה, תודה. ואני אומר לכם, עד שהגעתי לתאונה, הייתי בן אדם אחר. אני כבר חייכתי. עשיתי שם שמח, הייתי בן אדם אחר. תיקחו את זה, ובעזרת השם, עם אותו שמחה, עם אותו לב טוב, אתם תשנו את העם הכי יקר שיש לקדוש ברוך הוא, ותהיו עובדי השם, ביאמס, שכוח.